כשהקדוש ברוך הוא אמר ואחריכן יצאו ברכוש גדול, על מה תקבל הקדוש ברוך הוא? על כסף? על זהב? זה לקדוש ברוך הוא כסף וזהב. התורה כתוב חמדה גנוזה תת כעת דורות לפני בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא גנז התורה, בא הסתכל וברא על מה? חמדה גנוזה. כשהקדוש ברוך הוא אומר ואחריכן יצאו ברכוש גדול, הכוונה רכוש גדול התורה. אבל אמר, בינתיים אלה מסכנים, מצאו עבודת פרך, לא יודעים מה זה רכוש גדול תורה. בינתיים תקחו ככה כאלה כסף, זהב, שמלות, תרימו אותה, קחו את הדברים האלה. ועל זה אומר בעל בן איש חי, היה אחד שהיה עובד אצל מישהו, אמר, תביא לי משכורת, אמר לו, בסוף העבודה תקבל משכורת. עבד שנה, שנתיים, שלוש, קבל מכתב מאביו ואמר לו, בוא, יש לך כלה לחתן אותך. אמר לה אדון שלו, תן לי את הכסף שלי שעבדתי וגם פצועים מגיע לי, אמר לו בסדר, אותי עת, אותי צ'ק, כתב נייר, מגיע לו למשל 10,000 שקל, נותן לו את הצ'ק, אומר לו, אדוני, עבדתי אותך בעבודת אמת, בוקר, ערב, צהריים, לילה, חרק, גשם, ברז, אתה נותן לי נייר, נייר אתה נותן לי? זה יושר שלך? אמר לו, חכה. הלך לרב לשאול אותו, אמר לו, תגיד לו, אתה צודק. תלך לבנק, תיקח איזה 200 שקל, תבקש שיתנו לך חצי שקל, חצאים. תשים את זה בתוך שקית ניילון. תיקח עוד 200 שקל, שיתנו לך 5 שקלים. עוד 10 שקלים. תשים את זה בשקית ניילון. ותעשה חור למטה בשקית ניילון, ותתן לו. ותיקח סיכה עם הצ'ק, תשים לו את זה בתוך הכיס הפנימי שלו. טוב, זה לקח, מרים, איזה יופי, כבד. וואי, חור יש בזה, בפלסטיק יש חור, יש כבד, אני עוד יותר חור. הוא תופס מלמטה, הוא תופס מלמעלה, אבל שמח, לקחתי, הרמתי את הבעל הבית שלי, ניצחתי אותו. באתי לאבא שלו, נתן לו, אמר לו, מה הבאת? אמר לו, אבא, רצה לרמות אותי, תראה, רצה לתת חתיכת נייר כזאת. אמר לו, טיפש, אתה יודע מה הנייר הזה? בוא, אין לך מה זה. לקח אותו לבנק, גביר את הצ'ק, אמר לו, אדוני, רגע, אני צריך לצלצל לבנק שזה מופנה אליו, אם בכלל יש כיסוי. אמר לו, אני צריך, אמר, טוב, אני אתן לך, היום יש 200 שקל. באדום, לא? תן לך, אמר, לא, אני רוצה בחצאי שקלים. אמר, אדוני, בכל בנק אין לי. אבל לא, אני רוצה שינמד מה זה. למד את זה, אתה רואה, זה הנייר וזה כאן. אבל בינתיים שקח את זה. ישראל יצאו ממצרים, יודעים מה זה רכוש גדול, יודעים מה זה תורה, יודעים מה הערך. אמר, תקחו מעט כסף על התרים הזה ותתעייפו, תלכו. לוקחים את הכסף ושמחים. באים בביזת הים, לוקחים עוד כסף. אוהב כסף, לא אשבע כסף. ואמר, וגסע משה, אמר לי, משה, די, תפסיקו! אמרו לו, מה תפסיק? עבדנו עבודת פרך, אנחנו רוצים כסף, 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 כסף. אמר לי, תראו, עוד מעט תקבלו הרבה כסף. באים למעמד הר סיני, רואים את השכינה, רואים את הזה, מה זה כסף, מה זהב, כלום. רואים איך קדוש ברוך הוא מדבר, שם עם כל אלוקים חיים מדבר ביחי, כששמעת אתה, זה עצמו כבר עליהם, הבינו שזה הרכוש הגדול.